בעזרת חברתך כחווה, באמת, כולה לב, והיא יצרה קשר עם אדם שיכול לסייע לך. הוא הזמין לפרחים, ואני הצלחתי ככה בדרך לא דרך להשיג את המספר שלו מחנות הפרחים. אני אתקשר למספר הזה. כן, בטח. חייבים לשמור על שקט שהוא לא יעלה עלינו, אוקיי? שירה, טלפון. שירה. הלו? דניס? אין פה אף דניס. אני מבקשת לא להטריד יותר.